יש איזה תהליך שבונים את הדמות של רשב"י לאט לאט, במשך הרבה דורות. במשך הרבה דורות. נכון. שזה תהליך מעניין, ואת מפרסמת על זה עוד מעט ספר, נכון? הביוגרפיה הרוחנית של רבי שמעון בר יוחאי, שיהיה בהצלחה. ובמקביל, וזה באמת עבודת ענקים שאת עושה במהלך, לא יודע, 15 שנה האחרונות? כמה? 10 שנים. את עובדת להוציא מהדורה סוף סוף נוסח מבורר של ספר הזוהר, כי אני מבין שיש לו מאות כתבי יד שונים של ספר הזוהר. כן, נכון. טוב, אחד הדברים המעניינים פה זה, נאמר, כשהתחלתי את הפרויקט, חשבתי שאני אציג נוסח מבורר, יותר מדויק, כשהבעיות הן גם במישור של המילה הבודדת, אבל גם במישור של מבנה. ההבדל בין כתבי יד הוא עצום, כל אחד מסדר את החומר בצורה אחרת. כמה כתבי יד? אני בינתיים איתרתי כ-650. 650 כתבי יד שונים. שונים, אין שניים זהים, ולהערכתי, אני כרגע עושה הפוגה בעניין, כי גם את זה צריך למצות, להערכתי, נמצא בערך 1,000, אבל אני מניחה שמספר החידושים ילך ויפחד, זאת אומרת, יהיו יותר חזרות. כן, יהיו יותר וכאלה. אבל זה סיוט, רונית, מה זה? זה עשרות אלפי עמודים. כן. ולכל הזמן לעשות השוואות ביניהם. כן. תגידי, זה שווה את זה? תראה, זה עבודה קשה נורא, הרבה לילות. והגית פה יומם ולילה, זה לילות וימים, על חשבון הרבה דברים אחרים. זה שווה? זה מעניין כל כך? זה מסעיר כל כך? זה מרתק, אני שוב, עוד כל לילה וכל לילה וכל לילה, לא יכולה לישון כי זה כל כך מותח, ואני רוצה לראות מה ההבדלים. ההבדלים עם כתבי יד הם עצומים, זה, שוב, זה לא רק נוסח, אלא התכנים נורא שונים. מה שאתה רואה, ושוב, חשבתי בהתחלה שאני אמצא נוסח מבורר, אבל מה שהסתבר זה שיש המון ספרי זוהר בעצם, יש המון זוהרים. יש המון ספרי זוהר. המון ספרי זוהר. בעצם כל דור יש לו את הזוהר שלו, וכל כותב לעולם אינו שוקט על שמריו ומשנה את הדורות הקודמים, כי יש לו אינטרסים אחרים. אז זה נפלא, זה בעצם טקסט דינמי, זה כמו אינטרנט. זה כל הזמן משתנה. זה כל הזמן, כל אחד מגיב לקודמים, בדיוק, כמו דקבטיסטים ממש ככה, כן. ממש ככה, הם כל הזמן מעירים הערות, ואגב ככה, מוחקים מה שלא מצא חן ביניהם, משנים לפעמים מילים שהם לא מבינים, אבל לפעמים משנים תכנים. איזה יופי, אז אולי בעצם, בסיפור הזה, את נוגעת עכשיו בסוד של התרבות היהודית, שהיא כל הזמן, היא פלואידית, היא גמישה, היא משתנה, היא מאבדת את עצמה עם עין, ולפעמים גם עם א', אבל אני מקווה שיותר בעין. כמו התלמוד בעצם, כל הזמן טקסט דינמי בעצם. נכון, זה באמת, לא הייתי קורא לזה סוד, אבל באמת מאפיין נורא מרכזי, שמוכר אצל החוקרים ברחבי העולם, של התרבות היהודית, שבעצם כל הזמן מגיבים דור לדור. זה מין מסורת, מין שושלת כזו, וזה במובן מסוים הרבה יותר מרתק מאשר לומר, ספר הזוהר נכתב על ידי בן אדם אחד, אז מי כתב את ספר הזוהר? המון אנשים. מה זאת אומרת? הרבה אנשים כתבו את זה. עשרות, אם לא מאות. מתי התחיל הראשון? אני לא יודעת, אבל הראשון שאני איתרתי כרגע, נכון לעכשיו, או הטקסטים הראשונים, כי זה לא בן אדם, הטקסטים הראשונים שנכתבים באופן אקטיבי, שאני איתרתי במאה ה-11. מאה ה-11, שזה חידוש גדול. מי שלא מצוי במחקר, אני אגיד שבדרך כלל גם המקדימים את ספר הזוהר, אני לא מדבר על שאומרים שזה רבי שמעון בר יוחאי, אבל מהחוקרים שמבינים שזה לא רבי שמעון בר יוחאי, ההיסטוריה, אז אומרים 113, 114. כן, בדרך כלל אומרים 113 ותולים את זה הרבה מאוד, או באדם שנקרא רבי משה בדלון, או בספרד, כן, באזור של טולדו, קסטיליה, ליאון, ובחבורה של אנשים שהוא הנהיג, או אנשים שהיו סביבו לפחות בקשרי זמן ומקום. אני טוענת שזה נכתב מהמאה ה-11 באופן הדרגתי דור אחרי דור. והמוצא? והכתיבה נמשכה עד לפחות סוף השליש הראשון של המאה ה-14. ומי התחיל את זה מהמאה ה-11? בארץ ישראל? בארץ ישראל. מי את לא יודעת? אין לי שום שם. כן. בקסטיליה אנחנו כבר יודעים על יותר שמות, למשל על רבי יוסף אנג'לצ'ה, שלא כל כך היה מוכר בעבר, אנחנו יודעים שהוא שותף. אז אולי זה בעצם אותם אנשים מארץ ישראל שמרו מסורת קדומה בכל זאת,
שאם המקור שלה הוא לא רבי שמעון בר יוחאי ההיסטורי, לפחות תלמידיו או תלמידי תלמידיו, אולי יש בעצם איזה עורק סודי שאנחנו לא יודעים עליו, כי הם מסרו את זה מפה לאוזן, הם לא כתבו את זה אולי, וזה מקור שמה מזה. אני אגיד משהו אחר, שזה לדעתי לא פחות מפתיע. אני אגיד שבהתחלה זה לא כל כך מיסטי, זאת אומרת, ההילה המיסטית היא לא כל כך קשורה להתחלה. מה שמדהים בזה זה שזה נורא חז"לי. זה נורא, בהתחלה נורא ממשיכה דעות של חז"ל שאנחנו מכירים במקומות אחרים. ולאט לאט, אתה יודע, הם אומרים אותו דבר, אבל טיפה משנים. משנים איזה גוון. גם חז"ל דיברו על שכינה, אבל עכשיו הם נותנים לזה מקום יותר גדול. גם חז"ל דיברו על גן עדן, אבל הם נותנים לזה מקום יותר גדול. וכך לאט לאט זה מין שינוי הדרגתי שצומח באופן מאוד הדרגתי. כמובן שרבי שמעון בר יוחאי ההיסטורי הוא אחד בשרשרת הזו, כי הוא דמות מאוד מאוד חשובה במקורות שלנו. למשל, דרך אגב, הם מאוד אוהבים, הזוהר מאוד מאוד אוהב את האמרה שלו, שלכל מקום שישראל גלו, שכינה גלתה עמהם. זה דבר נורא נורא מרכזי בזוהר, העניין הזה של גלות השכינה, ואם תרצה יש פה קשר לרשב"י, אבל אני לא אומר שתורת הסוד שאנחנו מכירים עם 10 הספירות, רשב"י אמר, בשום פנים ואופן. לא, אבל יש איזה... גלגולים, כן? זה גלגולים של רעיונות מגיעים מחז"ל, מהמון המון דעות, מהמון המון אנשים, בין השאר רבי שמעון בר יוחאי.